אנחנו רואים ש... ארגש, ארגש! ארגש כזה. רגע, מה קורה עם המאזניים? זה ירד, להגיד לך מה? למה? כי גם זה היה משקל. זה הגזי. יצא גז החוצה, נכון? הגז הזה יש לה מסה? כן. שמנו את החומץ בתוך בקבוק עוני, ושוב אנחנו מנסים, בואו ננסה לראות מה המסה. הנה, זה עברי, קלית זה ל-100. אתה אומר נתחיל מהמאה? כן. בואו נראה. המאה עדיין לא. אני אומר זה ינפח את הבא. התאזן, כמה עלינו? 101.5. אז יש לנו חומץ בנפרד סודה בשנייה, תרשום לנו רגע. 101.5 גרם. התחלה. 101. עכשיו אני לוקחת את הסודה. ושופכת אותה לתוך החומץ. הבלון מתנפח. שנייה, הבלון מתנפח. זה יעלה כי זה גם ממלא אוויר. נכון, במה הוא מתמלא הבלון? בגז, בגז. בגז זה שקודם... נשאר אותה מסה. המסה משתנה? לא. למה לא? אנחנו על האפס? אנחנו בדיוק נעשה. נתנדד בגלל שיש לנו כאן תנועה של הגז. בדיוק! הם נשארו בתוך עצמי, הם לא מרחו לנו החוצה, נכון? אז זה גם יעלה 1.5. בעצם המסה שלנו לא השתנתה. נשאר אותה מסה. זה מתפוצץ! המסה משתנה? לא. למה לא? בדיוק! הם נשארו בתוך עצמי, הם לא מרחו לנו החוצה. ושופכת אותה לתוך החומץ. הבלון מתנפח. שנייה, הבלון מתנפח. זה יעלה כי זה גם ממלא אוויר. במה הוא מתמלא הבלון? בגז, בגז. בגז זה שקודם... נשאר אותה מסה.